בתקופה הקרובה, הרשתות החברתיות הולכות להיות מוצפות בצילומים כאלה. היצירות הצבעוניות ומלאות הנקודות האלו הן העבודות של יאיוי קוסאמה, אמנית שנחשבת על ידי רבים לרוקסטרית של עולם האמנות. בשנים האחרונות, הכרטיסים התערוכות שלה נחטפים, אז מה הסיפור מאחורי האמנית ששבתה את לב המבקרים וגם את הקהל הרחב? קבלו את כל מה שאתם חייבים לדעת על יאיוי קוסאמה, או לפחות מספיק כדי להרשים את החברים שלכם במוזיאון. משמעות השם הפרטי שלה, יאיוי, היא חיים מלאים, ואפשר לומר שבהחלט היו לה כאלה. קוסאמה בת 92 בימינו, ועדיין ממשיכה ליצור מתוך בית חולים פסיכיאטרי בטוקיו. כל הנקודות שמופיעות ביצירות שלה באובססיביות הן ביטוי להפרעה נפשית שסבלה ממנה מגיל צעיר והופיעו גם בצירוי הילדות שלה. בגיל 10 היא התחילה לספר שהיא חווה הזיות, שהיא תיארה כהבזקים של אור ושדות צפופים של נקודות. ההשראה לנקודות מגיעה גם מזכרון ילדות כואב, הסימנים שנותרו על האור שלה אחרי שאימה אלימה צוותה אותה בכוח. בגיל 28 היא עברה לניו יורק, ולמרות שהציגה בעיקר בתערוכות קטנות וצנועות, היא סקרנה את אמני הפופ ארט הכי גדולים שלו את התקופה. ובגלל שהייתה זרה, חלשה וכמובן אישה, הקולגות הגברים שלה, כשביניהם אמנים גדולים כמו קלאס אולדנבורג ואנדי וורהול, הרשו לעצמם לגנוב לה את הרעיונות ולקחת לה את כל הקרדיט. אנדי וורהול מקשר כזה, וואו, פנטסטיק, יאוויד, אני לא יודעת שסו מאז, הוא שלא, אתה מה, קבל זה בהלס כזה. それ見てね、私がね、あっと思ったんですね。それで、アンデはいつもね、私の後々ってね、ピックアップして新しいアイデアって。היא השפיעה בצורה יוצאת דופן על סצנת הפופ ארט, אבל חיה בעוני והתקשתה למכור יצירות בזמן שהקולגות שלה הגיעו לתערוכות יוקרתיות ונחשבות. בין היצירות האיקוניות שלה אפשר למצוא את פסלי הצטברות, רעיתים וחפצים שמכוסים ב... איך לומר את זה? צורות פליות. קוסאמה סיפרה שסבלה מחרדה ממין מגיל צעיר, והשיעתוק של צורת עבר המין הגברי, בצבע לבן נקי ולא מאיים, עזר לה להתמודד עם הבעיה. התקופה הקשה בניו יורק הובילה אותה למשבר נפשי, שהגיע לסיוע בניסיון התאבדות. היא עזבה את ניו יורק, חזרה ליפן, והשפזה את עצמה במוסד פסיכיאטרי, אותו אחד שנשארה בו עד היום. האשפוז נראה כמו סוף הקריירה שלה, העולם התקדם והתחיל לשכוח מיאיוי קוסאמה. אבל אז הגיעה הדלעת. הדלעת המנוקדת של קוסאמה הפכה לאחת מפריטי המרצ'נדייז הכי מבוקשים שלה. כל פסלי הדלעת שלה מוערכים היום במיליוני דולרים. בגלל זה כולם היו בהיסטריה כשאחד כזה נסחף לים בטעות. אז למה דווקא דלעת? היא סיברה שבילדות היא ציירה דלועים במשך שעות כדרך להימלט מהמציאות הקשה. בימינו, יאיוי קוסאמה נחשבת לאמנית החיה הכי מפורסמת ומוצליחה בעולם, היא גם הוכתרה לאמנית הכי מתויגת ברשתות החברתיות. בזכות אינסטגרם, היצירות שלה רלוונטיות יותר מתמיד. הן מדברות גם לחובבי אמנות כבדים שיכולים לנתח את המשמעויות של כל נקודה, וגם לאלה שמוכנים לעמוד שעות בתור כדי להיכנס ל-30 שניות ולעשות סטורי בחדרי האינסוף שלה. בסופו של דבר, מדהים לראות איך זיכרונות כואבים וחיים לא פשוטים בכלל, של אישה שחיה על פני כמעט 100 וחוותה מלחמות עולם, עוני והתעללות, הפכו בסוף למשהו צבעוני, מהפנט וגדול מהחיים.